יודעת שאני אוהבת ממש ורוד. אתן הולכות איתו מוצר חדש של מקדונלדס. אבל יש קאץ'. אני משאירה אותך פה לבד, חיים. עדיין אסור לכם לטעום את המוצר. אמא. עד שתשמעו את הסאונד הבא. אם אחת מכן תטעם, היא תזכה באספקה לשבוע. אם שתכן תצליחו להתאפק, שתכן תקבלו אספקה לחודש. חודש. אם שתכן תטעמו, לא זכיתן. ואתן לא יודעות מה כל אחת עושה. זה הכיסוי, חיים! והתחלנו! רשת. אבל אני עם ריסים. עזבי ריסים, הראש שלי ענק. כמו פומלה. זה הכי טוב שנראית אי פעם. בא לי כבר לאכול. אבל אל תגיד, שימי ידיים מאחורי גבי אתם. אני לא נוגע, להכניס את הראש בקיצור. יאי, הם עובדים עליו! אני מריחה טוט. סברס? חס ושלום. ג'לי! יש איזה אחד לראש. אוקיי, מותר לגעת. אוקיי, גלידה. נגעת בבפנים? לא. יא, טעמת! אז אני גם טועמת. לא טעמתי. נשיקות! וואו. נשיקות הקטנות האלה! זה ממש דלנו, הלך! אוקיי, הפסדתן. מצליחות לזהות את הטעם? פרי? לא, לא פרי. משגיר לי כאילו טעם כזה של יום הולדת. חמודי, חברותי, סטייל כזה, מיטבוש. כן. הטעם הוא גליד הפיצוץ ברשמלו. יואו. ידעתי. איך ידעת? לא ניחשת את זה. וואו, זה נדיר. אני שמעתי, שמעתי את ה... זה לא... זה מאוד עדין. חדש במקדונלדס, גליד הפיצוץ וטעם מרשמלו. כמה טעמים, ככה טעים. פתוח שולחן. עודת לצמיינים. אימא לי. חיפה לנו טהור. מה אני עושה? טעים לי.